היי, שלום לכולם, מה שלומכם? ברוכים הבאים לעוד סרטון. אתם שואלים את עצמכם מה כבר אפשר להכין עם פתיתים, אז קיבלתי מהשופרסל שקית 500 גרם עם פתיתים בשלושה צבעים. מיד אצתי רצתי לבלוג של שפרה נחום, תבשילים וחלומות, ומצאתי שם מתכון נהדר של פתיתים ברוטב, ובואו תראו מה הצלחתי לעשות עם הפתיתים הללו. פשוט תבשיל נהדר, תוספת רעננה ונפלאה לכל ארוחה. בואו נצא לדרך. אוקיי, אנחנו מתחילים עם בצל בינוני שאנחנו קוצצים אותו לקוביות קטנטנות. כדאי להצטייד בקערה, בתוכה אנחנו נשים את הבצל. איזה כיף, אתה עושה לי דמעות בינתיים. יש לגרר במגרדת גסה שתי עגבניות. לי יש פה עגבניות מרוסקות שקיבלתי מהשופרסל, אז אני אשתמש בהם. וכעת אנחנו עוברים לגז. אם כן, בסיר רחב וגדול אני שם שתי כפות של שמן. תן לו להתחמם. לאחר שהשמן יתחמם אני מוסיף אליו את הבצל והפלפלים שחתכתי קודם. ואני מערבב ומתגן במשך כ-3 דקות. אחר כ-3 דקות של טיגון אני מוסיף את הקופסה של העגבניות מרוסקות, או את שתי העגבניות שכן גירדתם. בואו ננמיך טיפה את האש. אני מוסיף גם 100 גרם רסק עגבניות. תארת קולות הרקע. צריך פה מים רותחים, אז אני מחמם אותם בינתיים. מה עוד? כף אחת של שום קטוש. הנה. כף רוטב צ'ילי מתוק. כפית אחת של פפריקה מתוקה, בסדר, ככה. אוקיי. ומאוד מאוד מאוד מערבבים. ומוסיפים כוס אחת של מים רותחים.
מערבבים, מנמיכים להבה, שמים מכסה, תכף נביא מכסה, כאמור שמים מכסה ומשאירים ככה להתבשל במשך כ-20 דקות. נעביר את הסיר הזה ללהבה אחרת, כאמור ל-20 דקות, ובינתיים מה שנעשה נכין את הפתיתים. אוקיי, אז בסיר לא גדול אנחנו מדליקים את האש, הלהבה נמוכה, ומוסיפים שתי כפות שמן ונותנים לו להתחמם. כשהשמן חם ומתחיל לעלות עדים אנחנו מוסיפים את שקית הפתיתים שלנו, כאמור שקית של 500 גרם, ומערבבים. וכעת אני מוסיף גם מנמיך להבה, כן? ומוסיף 3 כוסות של מים רותחים. מערבב. נוסיף חצי כפית מלח, במערבב, סוגר את המכסה וממשל ככה במשך 13 דקות. לאחר כ-13 דקות הפתיתים מוכנים, אני מסיר את המכסה ו... נותן להם ערבוב. על התהליך הזה של הערבוב אני חוזר 1-5 דקות תוך כדי ההתקררות שלהם. זה, מה שזה ייתן זה שהם לא ידבקו אחד לשני. בינתיים גם הרוטב שלי מוכן, אז אני מכבה את האש, כאמור היה על אש קטנה במשך כ-20 דקות. כאמור אחרי 5 דקות אני עוד פעם מערבב אותם וכך אני אעשה פעם נוספת אחרי עוד 5 דקות. כאמור זה מונע את ההידבקות וההיצמדות שלהם. אחרי 5 דקות אני שוב מערבב, כמו שאתם רואים, באמת לא נדבקו אחד לשני. עכשיו מה שאני אמור לעשות זה להוסיף את הרוטב על הפתיתים, אבל מאחר שיש לי כאן סיר גדול של הרוטב, אני אוסיף את הפתיתים אל הסיר. כמו שזה לא ישפריץ עליי. אני פשוט אערבב אותם ביחד. וזהו. המתכון מוכן להגשה. יפה, צבעוני. גם בצל, גם פלפלים, גם עגבניות מרוסקות. מה רע? זהו, אז כמו שאתם רואים התבשיל מוכן, כל שנותר לעשות כהרגלי זה להודות לשפרה נחום מהבלוג תבשילים וחלומות על המתכון הנהדר והמקורי הזה, ולהשתמע איתכם במתכונים הבאים.
תודה ולהתראות.